שלום לכל תלמידי איזי, ואנחנו הולכים לפתוח עכשיו את שאלה 21. אז שומעים אותנו ככה. לפי הפסקה האחרונה, איזה מאפשרויות המוצעות אינה משלימה את המשפט הבא נכונה? רק היא ניסה לתת מענה לפגיעה בקשב של האדם לעצמו ולסביבתו, בין השאר באמצעות. אז בואו נראה את האפשרויות. יצירת צורך למצוא דרכים חדשות להשתמש בגוף, הצבת קשיים פיזיים באימון, המצאת תרגילים שמשלבים סוגי תנועה מנוגדים זה לזה, ניתוק הרגש והנפש מן הגוף. אז בואו נקרא ונבדוק מה מבין זה מופיע פה, כשאנחנו רואים פגיעה בקשב של האדם לעצמו ולסביבתו. רק יטען שכל אדם, שאצל כל אדם מתעצב מספר מצומצם של דפוסים רגשיים ונפשיים מאופייניים. לא. הדבר יוצר פגיעה בקשב של האדם לעצמו ולסביבתו. בסדר? שזה בדיוק מה שאנחנו מחפשים. שכן הוא מגיב תגובה אוטומטית להתרחשויות סביבו על פי הדפוסים שאימץ. לדבריו, בעידן המודרני יש מקור נוסף לבעיה, בעברו הסתמך האדם על גופו לשם השגת צרכיו, ובה בעת היה כפוף למגבלות שהטיל עליו גופו. כיום הטכנולוגיה המודרנית מפחיתה את השפעת הגוף ומגבלותיו על אורח החיים של האדם, ובסופו של דבר גורמת לנתק בינו לבין הגוף שלו. אז מה הם אומרים? שבעצם יש מקור נוסף לבעיה, נכון? מה היא? ניתוק הרגש והגוף, נכון? ניתוק סיכה הרגש מהגוף. ואנחנו נזכרים שאחת התשובות שלנו היא ניתוק הרגש והנפש מן הגוף. רגע. אז אם זאת הבעיה, זה פגיעה בקשב של האדם לעצמו ולסביבתו, שנגרמת בגלל ניתוק בין הרגש והנפש לבין הגוף, אז איך יכול להיות שהוא ינסה להשתמש בזה בשביל לטפל בבעיה? זה הרי מקור הבעיה. ולכן תשובה 4 היא לא נכונה, בסדר? שוב אני מסבירה, תשובה 4 היא לא נכונה, כי בעצם זאת אחת הסיבות לבעיה, ולכן הוא לא יכול להשתמש בשיטה הזאת בשביל לטפל בבעיה, כי היא המקור שלה. בואו נבדוק, בואו נמשיך לדוק. הוואקי ניסה לתת מענה לבעיות אלה בשתי דרכים, וזאת על בסיס אמונתו שעולמנו הנפשי והרגשי בא לידי ביטוי בדפוסי תנועה, וכי שינוי בדפוסי התנועה יכולים לחולל שינוי בעולם זה. אוקיי, דרך אחת הייתה הנהגת אימון מפרך ואינטנסיבי שבו יגיע המתאמן לקצה גבול היכולת של לכאורה, במצב זה הוא סבר יאלץ המתאמן למצוא דרכים ושיטות חדשות להשתמש בגופו. ולכן תשובה אחת משתמעת, גם תשובה שתיים, בסדר? קצה גבול היכולת של המתאמן. ולכן גם תשובה שתיים משתמעת. הוא גם האמין שהקושי הפיזי יכול לגרום להעלאת תסכולים ומחסומים רגשיים, שעובדת היותם חבויים ממקור לבעיות הרגשיות. דרך נוספת את הפיתוח תרגילים שמשלבים סוגים מנוגדים של תנועה. אוי. ולכן גם תשובה 3 נכונה, כאילו מתאפשרת, ולכן תשובה 4 היא היחידה שלא משתמעת, ולכן זו התשובה הנכונה. וזה הכל.